לא הבנתי מה יש לך, את כל פעם הולכת ממני. יושב איתך ואחרי זה את משלימה עם חברות שלך, עם חברה שלך שאני בכלל לא שולי לדבר איתה בכלל. למה את עשית כזה דבר? לא ידעת מה את עושה? את כל שנייה מאשימה אותי, לא נתת לי שום ברירה. אני לא יכולתי כלום, לא יכולתי לעשות כלום, לא ידעתי איך לחיות, לא ידעתי כבר כלום. את פשוט לא רצית, את הלכת. חשבתי שזה יעזור, פשוט הלכתי כזה מהר, לא ראיתי אף אחד. הלכתי כזה מהר ואת לא השארת לי שום ברירה. השארת אותי לבד, הרגשתי כמו איזה שיוט, כמו חלום שלא הולך ממני בלי סוף. כל פעם את מנסה לריב איתי, זה לא מצליח לך. את מנסה שוב פעם ואז הכל הולך לפח. בסוף רואים שזה נגמר הכל. הפרידות תמיד מזכירות את אחת והשנייה. הפרידה הזאת שאת גרמת לי, לא נתת לי מנוחה. את רצית לשאול אותי, ואז לא שמתי לב. את אומרת לי, שאומרים לי שאת משלימה עם חברה שלך שבכלל הכריח אותך. למה הקשבת להם? אז אתה הלכת, לא אמרת לי שום דבר. הלכת, לא השארת לי שום ברירה. את תמיד הולכת לי להגיד לי כלום. לא מתייחסת אליי, איך הכל נגמר. הכל נגמר בלי להגיד שום מילה. הכל נגמר בלי לראות אותך שוב פעם. רואה אותך עוד פעם ואת בורחת כמו תמיד, לא רוצה לדבר איתי. איך אני תמיד נהיה אשם, הכל בגללך, ורצית תמיד להאשים אותי, האשמת אותי כל פעם. איך זה נמאס לי כבר, בא לי באמת לפרוק את כל העצבים. להראות מי אני, העיקר שלי להיות בן אדם כמו שאני. בן אדם הכי טוב, להיות בן האדם שרק זוכר אותה. לא נתת לי שום ברירה, אז הלכתי ממך. לא נתת לי שום ברירה, איך שברת לי את הלב. הרגשתי כאילו את בכלל לא רוצה אותי. לא התייחסת אליי כאילו זה מעניין אותך, לא מעניין אותך כלום. זה לא מעניין אותך. לא מעניין אותך ממני, כל פעם מנסה לריב איתי מחדש. כל פעם מנסה לריב איתי מחדש. כל פעם את רוצה לריב איתי מחדש. ואיך הכל נגמר, והפרידה הזאת הורגת אותי כל פעם מחדש. איך הפרידה הזאת הרגה אותי כבר מלא שנים. איך הפרידות האלה רק העלו לי את העצבים. לא יכול לשכוח שום דבר, לא יכול לסלוח מה שאת עושה, רק הכל את אשמה. רק את אשמה. רק את מעצבנת. רק את כזאת. ואיך זה את ככה מתנהגת אליי כל פעם מחדש. לא רוצה כבר כלום, לא רוצה כבר כלום. לא יודע מה איתך, לא יודע מה את רוצה, לא יודע מה אכפת לי בכלל ממך, לא יודע מה את רצית. כל הזמן הולכת, לא השארת לי שום ברירה, ואז הפרידה התחילה. אני לא השארת לי, עוד אין לי חיוך, ואז מרגיש את הפרידה הזאת, ואז שאת בבית ספר הלכת ממני. מה שהבנתי שהלכת, ישר הבנתי שנפרדת ממני. בטח הבנתי שהכל את משקרת לי בפנים ומאשימה אותי כמו תמיד. את מאשימה אותי, לא מצליח להבין אותך, מה את רוצה.